הלו, אני קונג. בחוכמתי הרבה, אני אקח אתכם אל עולם שאתם לא מכירים. היום, קונג יחשוף בפניכם את חוכמתו האינסופית של הביגוד החכם, ואת הכישורים הנדירים שלו, שעליהם טיפשים שכמוכם שמעו רק בסיפורים! זהו, הריג צפוף כמו מיליון גרגרי חול בעיניו של האויב. הבד מגן על האור העדין של רכיחות כמוכם מפני קרינת השמש. מנדף את הזיעה הבזויה שלכם ומעברר את גופכם הפגיע. אם אינכם מהירים יותר מאור השמש כמוני, תנו זו מיד!